השעה 5:15 בבוקר, ויש לי היום צילומים למלון הוטל, שזה הסדרה שאני משתתפת בה. שאלתם אותי מלא מה הלו"ז עם הציפורניים, כמובן לגמרי, זה בשביל הדמות בסדרה. יאללה, יאללה, בוקר טוב, מאיה! בוקר טוב! סיימנו איפור, עברנו לשיער. בוקר טוב. שלום. עשה שוב פעם שנגיד עמית, בואי לסט. זה יעזור לצופים. היי, אהלן, מה קורה? נעים מאוד. בתפקיד הסאונדמן. זהו, הם כאלה שיש להם רישיון ואין רישיון, והיא שנה מעלינו. 121, שיא אחת. 2, 1 קצת תמונות, קצת קוושן. זה האוטפיט לקוושן. איפור, שיער. ויאללה. תראו איזה נוף יש לנו מפה. הנוף. נוף לים. יאללה. סיימנו סצנה, עברתי לעוד לוק. הנה אבא שלי המלך.